מועין מנסור, חבר עלייה ומחזיק תיק החינוך, שלום לך. שלום וברכה. אנחנו שומרים על הרבה ספקולציות והרבה שמועות ונזרקים כל מיני תרחישים בקשר לפירוק האיחוד ואי פירוק האיחוד. מהמבט שלך, מה אתה יכול להוסיף לצפי פורטל הכרמל בקשר לכל העדכונים והמהלכים האחרונים? נושא האיחוד ופירוק האיחוד זה נושא בהחלט אין יותר מדי בעיר כרמל. הרבה תושבים מייחלים לפירוק וחזרה לעצמאות, מה שנקרא, אם זה אוספיה ואם זה דלת לכרמל. כל אחד רוצה שתהיה לו מועצה משלו, לשמור על ההווי ועל המורשת שלו. אם כי אני באופן אישי לא רואה בזה סתירה בין שני הדברים, כמו שיש יפו תל אביב וכמו שיש עם ושענם בחיפה שהיא שומרת על הצביון שלה, אין עם זה בעיה. רק אם זה המגמה שאנשים משתוקקים ומשוועים לה לפרק את שתי המועצות, אזי זה בתהליך. זה כבר עבר קריאה טרומית ועבר קריאה ראשונה בכנסת. לצערי הכנסת יצאה לפגרה. מה שקורה עכשיו שההצבעה הראשונה שעברה ברוב יפה צריכה לחזור לוועדת הפנים, ועדת הפנים צריכה לדון בסוגיה ולהחזיר אותה חזרה למשכן הכנסת, למליאה, כדי שתעבור קריאה שנייה ושלישית. לי נראה שהעסק הזה לא פשוט, משום שאנחנו עדים להחלפת ממשלה בסוף בשלהי השנה הנוכחית, ואני לא יודע מי יוביל את קדימה, מי יוביל אם קדימה תצליח להרכיב את הממשלה הקרובה, ואו שזה יהיה מישהו אחר, ועל כן אני לא יודע מנת חלקו תהיה מי שיהיה שר הפנים, וחשוב לדעת ששר הפנים גם יכול לעכב וקצת לשחק עם הנושא הזה, ועל כן אני לא יודע מה עתידו של הדיון הזה. כולי תקווה שלא נאכזב את תושבי אוספיה, ושהנושא הזה, וחלק מתושבי דליה, והנושא הזה יעבור בקריאה השנייה והשלישית. אם כי אני באופן אישי, אם תשאל אותי, אני חושב שהפירוק לא יביא עדנה לתושבי הכרמל. נהפוך הוא, ברגע שאנחנו מאבדים ועדה לתכנון רכס הכרמל, תכנון ובנייה, אנחנו הולכים לאבד אותה עם יפורק האיכות. אנחנו הולכים לאבד את כל מה שראש העיר וההנהגה הנוכחית הגענו להסכמים עם משרד הפנים ומשרד האוצר בישראל לתת את תמיכות לעיר הזאת, הן מבחינת פרויקטים עתידיים והן מבחינת תמיכה כספית לעיר כרמל, עיר מתפתחת ועיר פיילוט בישראל, אין עוד עיר דרוזית כזאת. אני חושב שהממשלה לא הייתה בסדר, וזה בלשון המעטה, וזה לא תמכה כספית פיננסית בעיר הזאת כיאות, ויכולנו להציל את עצמנו מפירוק, אבל היות והממשלה נכשלה בקטע הזה, אזי אנחנו קיבלנו החלטה במועצת מליאת מועצת העיר על פירוק ב-16 לאוקטובר לפני שנתיים, על שאנחנו הולכים לפירוק האיחוד, מכיוון שהממשלה לא עמדה ביעדים שלה מבחינת העירייה הצומחת הזאת. האם שווה לפרק איחוד רק בגלל מורשת כמו שאמרת? או שזה גם האינטרס של חלק מהפוליטיקאים שיש להם יותר סיכוי כאילו לבחר לאיזושהי רשות? אין ספק שזה קובץ של מאוויים של פוליטיקאים ושל אינטרסים צרים כאלה ואחרים של אנשי מפתח בשני הכפרים. כל אחד רואה את האינטרס שלו, זאת עוגה אחת שהפועלים לפירוק האיחוד יש להם גם מטרות סמויות, הם לא מדווחים על זה. ואתה אמרת נכון שיש מועמדים שלולי הפירוק לא יכולים לבחר לרשות מועצה, למשל. ועל כן הם הולכים לאו דווקא בגלל טובת האוכלוסייה, כי אם בגלל טובתם האישית, שהיא מוסתרת ומוחבאת בתוך מה שהם מצהירים לאוכלוסייה. אני באופן אישי מוטרד מהעניין של אם האיחוד הזה יצא אל הפועל, למרות שהרבה אנשים אצלי בכפר שלי רוצים לפרק את האיחוד, אני לא רואה שום סיבה עניינית ומקצועית לפרק את האיחוד. יש לי השגות על
דברים שהתנהלו בעירייה יכלו להיות, להתנהל אחרת ולתת מענה הולם יותר, אבל זה לא סיבה לפרק את האיכות, מה עוד שאנחנו יודעים שיש תוכניות להיטיב עם העיר הצומחת הזאת. חוששני שאם נפרק את האיכות, יוחזרו אלינו הדפיציטים, הן בתחום הפיננסי של מועצת עוספיה, שזה קרוב ל-67 מיליון שח, והן במועצה של דליה, שזה קרוב מעל 120 מיליון שח, שזה כולל הלוואות ארוכות טווח ועוד חובות שצברו שתי המועצות, שבסך הכל זה מגיע כמעט ל-210 מיליון, שאנחנו אכן קיבלנו מהממשלה קרוב ל-100 מיליון, אבל ה-100 מיליון האלה לא הורידו לנו חובות, כי יש בנק אוצר השלטון המקומי, יש כ-82 מיליון שח, שזה הלוואות ארוכות טווח, זה אף אחד לא מוריד אותם. אילו הממשלה השכילה להוריד לנו את ה-100 מיליון הנותרים, אזי היינו מתחילים מאפס, ועם ה-100 מיליון שהיינו מקבלים מהממשלה, יכלנו לעשות הרבה דברים בעיר כרמל. אני באופן אישי החלטתי שאני לא מתמודד לא לראשות העיר ולא לראשות המועצה. כשיש קובץ של אנשים, אז יש להם אינטרסים אישיים, והאינטרסים האישיים האלה מובילים למעשה את העסק, ואני חשבתי שיהיה אפשר להגיע ל-60-70% לגבש אינטרסים של כלל האוכלוסייה, של תושבי הכרמל. טעיתי והתבדיתי, ועל כן אני לא מוצא את עצמי בקלחת הפוליטית העתידית בעיר כרמל. האם אתה הולך לעזור את האינטרס שלך ואת תיק החינוך ואת כל התשתיות שאתה בנית על מנת לרצות חלק את תושבי העסקה ולא להגיש מועמדות ל... אני לצערי לא רוצה לעזוב. אם היית שואל אותי, זה בהחלט חשוב לי, יקר לי מאוד. מה שנבנה כאן בחמש שנים לא נבנה בחמישים שנה האחרונות בעיר כרמל, הם בעוספיה והם בדליה. אנחנו מדברים על חזון חינוכי, על עשייה עם כל צוותי החינוך בכל בתי הספר שכלל את כולם. אנחנו שילבנו את ועדי ההורים שאף פעם לא שולבו בתהליך כזה, אנחנו שילבנו את מתיה, את פסגה, את הפורום החינוך היישובי, כולם התאגדו תחת מטריה אחת, לעשות יותר טוב לבני עיר הכרמל, ואכן יש לנו הישגים והישגים כבירים בתחום הזה של החינוך. תשאל אותי, אני בקדנציה שלי עשיתי הרבה מאוד בתחום הזה, אני מקווה שיבוא דם חדש, אנשים צעירים יבחרו למשימה הזאת ויובילו את העסק הזה קדימה. אני גם בטוח שבקשר לחינוך, בקשר לכרמל, שנעשו כל כך הרבה דברים משותפים, גם בבתי ספר בעוספיה וגם בבתי ספר בדליה, ברגע שהאיכות מפורק, איפה היה המצב שלנו החינוכי? אני לצערי, פרויקטים יכולים להיפגע, כמו פרויקט שמיט, כמו פרויקט סיסמה לכל ילד, שזה פרויקטים חדשים, רק השנה האחרונה אנחנו מכניסים אותם למערכת החינוך. המערכת הפדגוגית בהחלט יכולה לסבול כתוצאה מהפירוק. אני סומך על המערכת שתוכל להתמודד, ואני מקווה שיהיה אפשר להציל את הפרויקטים האלה למען הילדים שלנו, כי חשוב לדעת, כשאתה מטפל בחינוך, אסור לך לבזול לעבר אינטרסים פוליטיים, ואני מאוד נמנעתי מהעניין הזה. אני לא התערבתי לא במינוי מורה כזאת או אחרת, ולא במינוי מנהל, שמה העסק הזה יפגע במערכת. המערכת הזאת היא מאוד יקרה לכולנו, כי זה עתיד ילדינו נמצא שם על כף המאזניים, וצריך, לא משנה מי יהיה ראש העיר ומי לא, ולא משנה מי יחזיק את תיק החינוך, חשוב שהוא יהיה מנוטרל מהעניין הזה של פוליטיקה מקומית, ויעבוד אך ורק לטובת הילדים שלנו ולטובת המערכת הפדגוגית בעיר כרמל.